شانس نحن سان ليسان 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 أين ليسان؟ ليسان نحن بليسان سامي לא הגענו. תכף מגיעים. כן, לא מרגישים ונראה שם. נביאה. נביאה? שבוע נביאה. הוא מצחיק. לא עבוד על זה, נכון? לא. תעמדי, תעמדי שם. זה חשוך פה. טוב, לא חשוך. עבודה בשיאן. עבודה בלישן 71 מטר גובה לא, היא אמרה הבת שלך אמרה 71 מטר נכון את אמרת את ה-71 תקשיב, זה נראה מדהים